שלום יוטיוב, זה בעצם הריוויו למצית שהזמנתי. עכשיו המצית ככה עם הגז קור והכל איך שהיא דלוקה, והיום אני אראה לכם בעצם איך למלות גז. וקיצור, פותחים אותה פה, מושכים את זה, החלק הזה קצת קשה להוציא בהשוואה לזיפו שהוא עובר יותר חלק. עכשיו בעצם יש לנו את הקופסה שלה, יש לנו את המצית עצמה, כמו שאתם רואים. עכשיו, פה למטה כתוב לנו פה lift to fill. לא יודע אם אתם רואים, אבל בעצם בפנים פה יש חור קטן שמפה אנחנו ממלאים. עכשיו, מה זה הדבר הזה שפה? רגע, אני אשיג מיקוד, לא מתמקד במצלמה, לא משנה. הדבר הזה שפה בעצם מחזיק את האבן אש שנמצאת פה, שבעצם מדליקה את הניצוץ במצית. עכשיו, אפשר לפתוח את הדבר הזה שמחליפים אבן אש או סתם בשביל הכיף, למרות שזה לא נראה לי כל כך סיבה. אפשר לפתוח את זה עם מברג שטוח, או בעצם עם החלק הזה של המצית. למשל ככה, מכניסים את זה, מסובבים קצת, ואפשר לפתוח. אני לא אפתח את החלק הזה עכשיו, כי אני לא צריך להחליף אבן אש או משהו, אבל בעיקרון שם נמצאת האבן אש. אם יהיה דרישה אני גם אעשה סרטון של זה, אם זה כל כך חשוב. אוקיי, אז בעיקרון יש לנו פה חור, לא כל כך רואים אותו בסרטון, אבל יש פה חור. לוקחים את הגז, זה גז למצתים, פותחים אותו בצורה הזאת, הופכים ככה, מכניסים את זה לתוך החור, לוחצים קצת על הפח שיצא קצת גז, מחזיקים את זה כמה שניות יותר ממני, פשוט שלי כבר מלאה. סוגרים, רואים פה שזה לא נופל או משהו, אז בעצם מחזירים בעדינות לתוך הקופסה שלה. עכשיו, אחרי שממלאים כדאי לתת לזה כמה דקות להתייצב בפנים, אבל זה לא חובה, אפשר גם לעשות ישר. זהו, זה המצית. תודה שצפיתם.